לפני ההכרזה על השף המנצח של הערב, לפני 50 דקות יצאנו לדרך כשהמרכיב הנבחר שלנו הוא פרי הדר. והנה טבלת התוצאות. בשקלול הביניים, מצב הנקודות הוא 40 נקודות לשף רונן ו-46 נקודות לשף סטפן. הקרב צמוד מאוד, אבל רק אחד יכול לנצח כאן הערב. זה הזמן לבדוק כמה נקודות קיבלו השפים עבור המנה האחרונה שלהם. לפי שאנחנו יודעים, המנה האחרונה יכולה להפוך את הקערה על פיה. על המנה האחרונה קיבל השף רונן 15 נקודות, והוא מוביל כרגע עם 55 נקודות מול 46 של השף סטפן. אבל בואו נראה כמה נקודות קיבל סטפן על המנה האחרונה שלו. השף סטפן מקבל על המנה האחרונה שלו 21 נקודות. מה שאומר שהשף סטפן מנצח, והוא המנצח של הערב, הוא לוקח את הצלחת, צלחת הזהב איתו, הביתה לצרפת. כל הכבוד, בראבו, בוא נראה את המצוין, אתה פייט נהדר. כל הכבוד השף סטפן, כל הכבוד חברים. זהו, זה הקרב מסתיים, הסכינים הונחו, הפסקת האש נכנסה לתוקף, אבל רק עד בשבוע הבא.